יוצרת חיים, מעניקה ריפוי, מכילה את הכל, מביאה שינוי. רוצה להיכנס להיריון ומתקשה? הכמיהה לילד היא טבעית ומובנת, ובתהליך עשויים להיות קשיים מבחינה פיזית, רגשית ומנטלית. בהם אנחנו שוכחות את הכוחות, את האיזון ואת האמונה שהגוף יודע לעשות את העבודה. רוצה להיות אקטיבית ושולטת בתהליך הכניסה להיריון? רוצה להיכנס להיריון בדרך בריאה והוליסטית שאיננה מסכנת אותך? שלום, שמי מיכל קורן. אני עובדת סוציאלית ומטפלת הוליסטית, ואני עוזרת לנשים להיכנס להיריון בדרך בריאה, רגועה, מהנה ומעצימה. בחרתי לעסוק בתחום הזה כי גם אני חוויתי את הכמיהה הלא ממומשת לילד. והיום יש לי 3 בנות מקסימות. אני מכירה באופן אישי את הכאב והתסכול בכל חודש שעובר, וזה לא קורה. ולכן אני מלמדת כלים יעילים ופשוטים לשיפור הפוריות. היום אני רוצה לתת לך סדרה של טיפים איך להיכנס להיריון בדרך בריאה וטבעית. ובהם אני נותנת לך את 4 העקרונות החשובים ביותר כדי להיכנס להיריון. מבחינה רגשית ומנטלית, תנועה, תזונה, ואיך להכין את הרחם שלך להיריון. ובנוסף אחשוף בפנייך את הטעות שרוב הנשים שמנסות להיכנס להיריון עושות, וגם אני עשיתי אותה, ואלמד אותך איך לתקן אותה. מלאי את פרטייך בטופס שבצד, וסדרת הטיפים תשלח אלייך במייל. אני מאחלת לך להיות יוצרת חיים, בריאות, פוריות ושמחה. מביאה שינוי, אני יוצרת חיים.